אלוף משנה במילואים שי החרסית, אני מאוד נרגש להיות איתך כאן, ועבורי, אבי משה סגל, זה מבט ראשון, ואין כמו מבט ראשון על משהו. מה יש כאן לפנינו? מהו האלמנט הזה שנמצא מאחוריך? זו אנדרטה למורשת של 140 ילדים שורדי שואה שהפכו לאנשי צוות אוויר בחיל האוויר, ואתה יכול לראות שהיא מסמלת את האבנים, שזה אבני השריפה, היא מסמלת את עמוד האש, והיא מסמלת את המעוף של חיל האוויר. ולמטה רשומים, מה שאמרתי לך כרגע, 140 שורדי שואה שפרסו כנפיים והתמדמו כלוחמים בצוות האוויר. ופה גם כתוב שני האומנים, שאחד מהם הוא אלוף משנה. אחד זה הפסל דן מלר, וסגן אלוף משה הראל. ידידינו, מיודענו. אתה...